שלום דוקטור גיל. שלום. לקוחות פונים אלינו ושואלים על תוספי ליקוריץ' שמציגים בדיקות מעבדה לרמת הגלברדין בתוסף שלהם. מה דעתך על זה? שאלה טובה, ואפילו אם חשובה הייתי אומר. אז אני אתחיל מכמה נקודות חשובות. קודם כל צריך להבין שגלברדין הוא נוגד חמצון, משפחת הפוליפנולים, הוא חשוב, אבל הוא רק אחד ממשפחה של מאות, אולי אפילו כמה, כמעט אלפי נוגדי חמצון ופוליפנולים. וכשאנחנו מדברים על אפקט ביולוגי בגוף האדם, אנחנו רוצים אפקט סינרגי מהמון המון חומרים. אז דבר ראשון, נקודה ראשונה, תוסף כלשהו שמציג רמת גלברדין גבוהה, זה עוד לא אומר שהאפקט הביולוגי בגוף האדם יהיה זהה לתוסף אחר עם רמת גלברדין נמוכה יותר לצורך העניין. כי אולי בתוסף עם הרמה הנמוכה יותר יש מגוון גדול יותר, אולי יש פוליפנולים אחרים ביחסים שונים שנותנים תוצאה סינרגית טובה יותר. זה נקודה ראשונה שחשוב להבהיר אותה. נקודה שנייה, גלברדין היום ניתן לרכישה באופן סינתטי. האם גלברדין הוא המלך, מה שנקרא, והוא עושה את כל העבודה, לכאורה אפשר לקנות גלברדין סינתטי ולהשתמש בו, והיינו מקבלים את התוצאה של הורדת רמת כולסטרול ומניעת חמצון כולסטרול וכן הלאה. זה לא קורה. זאת אומרת, אנחנו רוצים את האפקט המלא של הצמח. אז רמת גלברדין בתוסף, זה נחמד שבודקים, זה nice to have. אני מאוד בעד בדיקות מעבדה, דרך אגב. אני עושה בעצמי המון בדיקות כאלה. אבל זה לא מתקרב לבדיקה היותר איכותית ונכונה. פה אני מגיע לנקודה השלישית. כשאני בא לבחור תוסף של צמח כלשהו, מיצויים של צמח, הרי מיצוי זה בעצם אותה אבקה עם בריכוז חומרים פעילים הרבה יותר גבוה. איך אני בא לבחון איזה מיצוי לקחת לי להשתמש בעצמי, למטופלים שלי, בני משפחתי וכן הלאה. אז בדיקת מעבדה, אנליזה שמראה מה יש במיצוי, חשוב, אני בעד, כדאי שיהיה. אבל אם יש מיצוי שמראה לי מחקר קליני על בני אדם שראה יעילות, דרגת הוולידציה, דרגת האמינות שלי לגבי היעילות של התוסף היא אין ארוך. כי בדיקת מעבדה זה עוד לא אומר שיש אפקט בגוף. איך נעשה המיצוי, מה לגבי החומרים האחרים שלא בדקו בבדיקות מעבדה, כמה מהם יש, מה המיצוי מיצה, מה הוא לא מיצה. פה יש לי, במקרה של הליקוריץ', אוקיי? המיצוי שנחקר בטכניון ועל ידי מחלקות של בית החולים רמב״ם. מיצוי שגם נחקר בבדיקות מעבדה והראה את האפקט שלו בבדיקות מעבדה. מיצוי שנבדק על בעלי חיים והראה הורדה ברמת כולסטרול והראה מניעת חמצון כולסטרול. ומיצוי שנחקר על בני אדם והראה על בני אדם מניעה קטנה ב-50% בחמצון רמת הכולסטרול. והמחקר הכי חוטי שיכול להיות מחקר קליני על בני אדם, שלקחו בני אדם, לקחו אותם אקראית לשתי קבוצות. קבוצה אחת קיבלה את המיצוי ליקוריץ' הספציפי, קבוצה שנייה קיבלה פלצבו. הראו לאחר שנה שרמת כולסטרול ירדה, חמצון כולסטרול ירד, והכי חשוב, נוצר ממש ניקוי בעובי אורכי הקרוטית שלהם בצוואר. כלומר, התוסף עובד, התוסף מנקה את העורקים, לא, בלי מרכאות, התוסף מנקה את העורקים. המחקר ראה את זה, נחקר על מעל 100 מתנדבים. אז כשאני בא לבדוק תוסף שיש לו בדיקת מעבדה שמראה לי כמה רמת הגלברדין, לעומת תוסף שמראה מחקר קליני על בני אדם, אין לי דילמה בין מה אני בוחר. אני רוצה את המיצוי הספציפי שהוא זה, שנחקר על בני אדם ומחקר קליני, פלצבו וראה יעילות. זה עובד. מיצוי אחר בלי מחקר קליני, או שיעיל ועובד באותה צורה, או שלא יעיל. אנחנו לא יודעים, כי לא נעשה מחקר קליני. זה שמצאו פיק אחד של חומר אחד ספציפי ברמה מסוימת, א', אני לא יכול להיות בטוח אף פעם האם להוסיפו את זה מלאכותית, כי גלברדין ניתן גם לרכישה סינתטית, אבל גם אם לא, גם אם זה אכן מיצוי מהצמח האמיתי. מה קרה לשאר הפוליפנולים? כמה מהם מיצוע בשיטת מיצוי הספציפית ההיא? אני רוצה, כל שיטת מיצוי היא שונה, ומפיקה חומרים ביחסים אחרים. אני רוצה את המיצוי שהוא זה שראה את היעילות. לכן, זה נחמד שיש בדיקה לרמת גלברדין, זה לא מתקרב לאיכות האמינות והוודאות שיש לי לגבי יעילות של תוסף, כשיש לי תוסף שהמיצוי שלו עבר מחקר קליני, מחקר גם לבני אדם, בבדיקות דם שראו תוצאות, גם ממש עם אולטרסאונד בצוואר שראו תוצאות, ראו שזה עובד. אז אני לעצמי, למשפחתי, למטופלים שלי, ממליץ על המיצוי של נכון להיום חברת צמח החיים היא המשווקת שלו, כי זה המיצוי שנחקר בזמנו על ידי פרופסור מיכאל אבירם במחלקת הליפידים בטכניון בבית החולים רמב״ם. זה המיצוי שנחקר בבית החולים רמב״ם על ידי דוקטור פוגלמן, מחקר קליני על בני אדם. זה המיצוי, זה המיצוי שנחקר, ואני יודע שהוא יעיל, אותו אני רוצה, בו אני בוחר. תודה רבה, זו תשובה מלאה. אני חייב לשתף אותך, כרגע בדקו לי את העורק הצווארי שלי, אני היום בן 58,
הצופים לא יודעים, אבל אני חטאתי בחטא האישון 37 שנה. והופתעתי. האמת שקצת פחדתי להיבדק בעצמי. אגב, מותר לשאול כמה סיגריות ישנת ביום בתם 37 שנה של אישון? משהו כמו קופסת סיגריות. קופסה ביום, וואה. כן, כן. אוקיי. כן, כן. בחמש שנים האחרונות סבלתי מהברך. ממש לא יכולתי לעשות פעילות גופנית. זאת אומרת, גם זה לא מושלם היה, רחוק משם. וכשלא עושים פעילות גופנית, גם התזונה קצת מתקלקלת. יותר יושבים. וממש פחדתי לעשות בדיקות של העורק הצווארי. אז דניאל עכשיו בדק אותנו, בדק אותי, ומצא שיש אצלי 0.6. והמון המון בדיקות עוברות דרכנו, ובגילי 58, אנשים שלא שומרים, התוצאות הן בדרך כלל פי 2 ופי 3, זאת אומרת 1.5 מילימטר, 2 מילימטר. קודם כל אני חייב לומר, בהחלט, התוצאה שלך היא מרשימה. אובן דופי 0.6 לאדם בגיל 58, שאישן מעל 30 שנה קופסה ביום, ומעיד שהוא לא עושה כמעט פעילות גופנית עקב בעיה בברך, הייתי מצפה בגילך ולאור ההיסטוריה של האישון וחוסר הפעילות לאובי עורק צווארי לפחות 1.5, כמו פי 3, אם לא לכיוון ה-2. מה שאני ראיתי במאות בדיקות שעברו כאן באמת גם במרכז רפואת הרמב״ם, ראינו מאות בדיקות, 1, 1.5, 1.8, 2, גם מעל, ועוד עם סטוריה כמו שלך, עם תיאור על הנייר כמו שלך, בגיל, בהיסטוריה, 0.6 זו תוצאה נדירה, אגב, גם אנשים יותר צעירים ממך, וגם אנשים שעושים ספורט, וגם באנשים בריאים. זו לא תוצאה שרואים כל יום בהכרח. אני מניח שאתה לוקח את הליקוריץ' בצורה קבועה עבר כמה שנים? 10 שנים לפחות. 10 שנים לוקח את הליקוריץ' באופן קבוע? זה היה קצת באמצע, אבל זה פחות או יותר. אין שום דבר שאני יכול להגיד שאולי זה בזכות דבר זה או אחר חוץ מהליקוריץ'. סביר מאוד להניח שהליקוריץ' שאתה לוקח במשך 10 שנים בקביעות, הוא זה ששמר על העורקים שלך עם רמת שקיעת קולסטרול נמוכה ביותר. למרות האישון, למרות השנים של בלי פעילות גופנית, השנים האחרונות, והאור החיים הישבני שאתה מעיד עליו, למרות הגיל וכן הלאה, אתה כבר לא בן 27. אני גם חושב שגם לאור המחקר שהכין מצא, שכבר תוך שנה אחת ראו הקטנה בפלק התרשתי בעורקי הצוואר, כבר תוך שנה אחת. אתה לוקח 10 שנים, אין לי ספק שהייתה פה השפעה דרמטית ומשמעותית, וזה מה ששמר עליך, אין לי ספק. זו תוצאה שלא רואים כל יום. אגב, אני חייב לומר, תשמעו תוצאות כאלה, 0.5, 0.6 וכן הלאה, במיוחד באנשים בגיל שלך, כמעט ב-100% מהמקרים, באנשים שצורכים את הליקוריץ' כבר כמה שנים טובות. יש אנשים עם נטייה גנטית מדהימה, שגם בלי שום דבר שלהם עורקים נקיים, יש גם כאלה, אבל זה מעטים, זה אחוזים מאוד קטנים מהאוכלוסייה. אני כמעט ולא ראיתי, אנחנו בדקנו כמעט, אני לא ספרתי, לא יודע בדיוק את המספר, אבל בין 600 ל-800 בטח. כן, אני אומר, אז יש פה ושם בודדים, אני אומר, זה אחוז קטן, שנקיים בלי שום צורך במשהו ספציפי בחיים שלהם, עם נטייה ל-HDL מאוד גבוה מולד, אבל רוב רובם של האנשים, עם התנאי פתיחה שלך, היה להם תוצאה של, לדעתי, ממוצע של פי 2 עד פי 3 לפחות, בעובי דופן הקרוטית, שמעיד על שקיעת הקולסטרול ששקע שם. אז הליקוריץ' ששמר עליך, אין ספק. תודה רבה, דוקטור. שמחה, תודה לכם על המוצר הזה, המיצוי באמת המיוחד, הפטנטי, שנחקר, וכשאני תמיד שם את ידי מה שנקרא, על מיצוי שנחקר וראה יילוד במחקר קליני מבוקר עם פלצבו, תמיד משהו שאני מעדיף אותו לתני כל אפשרות אחרת.